בוקר טוב. ערב חנוכה היום, ומטבע הדברים נפתח את השבוע בסוגיה רחבה מאוד, שהרמב"ן עוסק בה, לא בפרשה שלנו כמובן, אלא בפרשת ויחי, אבל אנחנו פותחים את השבוע לא לאור הפרשה שלנו, ואשר על כן, ובאמת סוגיה מאוד רחבה. מהי קודם כל התעלומה? התעלומה היא שכשאנחנו בוחנים את יחסם של חז"ל לחשמונאים, אנחנו מוצאים שתי תמונות כמעט הייתי אומר קיצוניות מאוד. מצד אחד, יש לנו חג, קודם כל, חג חנוכה, שהוא פשוט לא יאומן. הוא מצליח לחצות את החורבן, ולמרות שמגילת תענית, מי שלא בדף יומי ודאי נתקל במקרה, זה בדיוק עכשיו בימים האלה, בעצם נתקל בעובדה הזאת ובפלא הגדול שכל מגילת תענית בעצם בטלה מלבד שני חגים, אחד זה פורים ושני זה חנוכה. עכשיו זה שפורים לא בטל זה בגלל שהוא בתוך התנ״ך, דבר שאנחנו נמצאים במקום אחר, אבל יש איזשהו משהו קצת אבסורדי לכאורה בלחגוג את חנוכה אחרי החורבן. כן, כלומר, אתה חוגג את חג טיהור המקדש באיזושהי סיטואציה, אחרי שכל המקדש כבר לא קיים. זה די פלא שחנוכה צלח את החורבן, צלח את ביטול מגילת תענית, ועדיין נמשיך. לא זו בלבד, אלא אנחנו מכירים הלכות רבות בענייני חנוכה. הסוגיה במסכת שבת מכניסה את חנוכה לא רק לדין הדלקת נרות, אלא גם לתפילה על הניסים. אז קרה קריאה בתורה, הלל, שאנחנו אומרים הלל שלם בחנוכה, לא זו בלבד, אלא חלק מוני המצוות מנות חנוכה ופורים כחלק מתרי"ג דאורייתא. חלק מתרי"ג מצוות דאורייתא, הרמב״ם אמנם מנהל נגד זה מאבק בספר המצוות, בשורשים שלו, אבל זו תופעה די מדהימה ועוד ועוד ועוד. מצד שני, קודם כל, תעלומה בפני עצמה היא קודם כל אין מסכת חנוכה. יש מסכת מגילה, יש מסכת סוכה, יש זה, ואין מסכת חנוכה. שזה באמת פלא. קשה לעמוד את זה. הדבר הזה גרם למחלוקת עצומה, חלק מהמחקרים טענו שאין מסכת חנוכה כי חז"ל, התנאים היו נגד. ממש נגד, והצניעו את זה. מי שניהל מאבק מאוד קשה נגד זה, נגד התפיסה הזאת, זה מצד אחד הרב מריה, זכר צדיק לברכה, שהיה רוצה את שבריה בשבוע שעבר. ומצד שני חוקר בשם גליה אלון, שממש נאבק בתפיסה המוטעית הזאת, אבל התעלומה לא נפתרה. הרב מריה. דבר שני, מעבר לעובדה הזאת, בסופו של דבר באמת החשמונאים לא נזכרים בצורה מאוד גדולה בספרות שלנו, להפך. כל מי שלמד בבא בתרא מכיר ממש בהתחלת בבא בתרא את העובדה שבית חשמונאי חוסל כולו, ושלא נשאר ממנו בעצם אף אחד, כתוצאה על זה אנחנו יכולים לדבר כתוצאה מכך. ואני באמת לא מוצאים, כן? כלומר, לא מוצאים יחס מאוד עמוק ומאוד מיוחד לבית חשמונאי. בספרות חז"ל, והדבר הזה ברור גם למה, כן? כלומר, ברור בשל שהדבר הזה נובע מכוח העובדה שבית חשמונאי בסופו של דבר התייוון והביא לנו מרים החשמונאית את אשתו של הורדוס, כן? כלומר, היא הביאה, כל התהליך הזה הביא את הרומאים לכאן בסכסוך האחים אריסטובוס ואורקנוס ו... בסופו של דבר לחורבן. עכשיו, גם זה עצמו, הרמב״ם רואה את... הרמב״ם ממש בהלכה הראשונה של הלכות חנוכה, אומר בחזרה מלכות לישראל 200 שנה. זאת אומרת, הרמב״ם רואה עדיין את התקופה שבין החשמונאים לבין החורבן כמלכות ישראל, למרות תורדוס, למרות הרקריפס. נדמה לי שהזכרתי את זה בשיחה של... בפתיחה לדברים של הרב ברכיהו. אבל גם... שזה פלא בפני עצמו, אבל גם על זה אפשר ניתן להתווכח וכדומה. לרמב"ן יש עמדה מאוד מרתקת בחלק מהסוגיה הזאת,
והוא באמת מכניס אותנו לחנוכה מזווית שאנחנו לא כל כך רגילים להיכנס אליה. אני אסביר קודם כל את הרקע. הרקע הוא כל היחס לברכת יעקב שבפרשת ויחי. מה זה? מצד אחד, יעקב אבינו לכאורה אומר להם, "מאספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים." מצד שני, מדובר על דברים מאוד קונקרטיים. מאוד קונקרטיים, זבולון לחופני משכון, לחופניות, לחתו על צידון, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל. יש פער בין הכותרת לבין הגוף. בינינו תפרקו ראשונים, רש"י טען באמת, הנה חינמי, הפער קיים, ביקש יעקב להגיד את הקץ, אספו ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, ובסופו של דבר הוא לא הצליח, ולכן הוא אמר משהו מאוד קונקרטי לטווחים הקצרים. רמב"ן אומר, לא, לא נכון, יש בהחלט בתוך הדברים גם דברים לאחרית הימים, כמו הפסוק שאותו אנחנו הולכים ללמוד. הפסוק שאנחנו הולכים ללמוד הוא, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו. כלומר, יעקב אבינו מצווה או מבשר שבסופו של דבר יעקב, זאת אומרת, המלוכה, כן, תהיה מבית יהודה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה ולא יקעת עמים. כלומר, עד ימות המשיח, כי יבוא שילה ולא יקעת עמים. כלומר, לדעת הרמב"ן יש פה בעצם עירוב גם של דברים מעכשיו ועד אחרית הימים, לכן הכותרת היא בסדר. אבל במסגרת זו הרמב"ן עוסק בפסוק עצמו, והוא ששני דברים מאתגרים את הפסוק עצמו. האחד זה הסיפור של שאול. איך אתה יכול להגיד, לא יסור שבט מיהודה מחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא, כן? כלומר, שתמיד שבט יהודה יהיה המלוכה, למעצם העובדה שהמלך הראשון היה בפרק משבט בנימין, אבל לא זה בלבד, אלא שהנביא לכאורה אומר לשאול, אתה היית יכול להיות מלך נצח, אילו לא חטאת. זאת אומרת, הדבר הזה עומד בסתירה לדברים של יעקב אבינו, שזה דבר אחד שמאתגר, והדבר השני שמאתגר רוח השמונאים. השמונאים הקימו מלוכה, והם... המלוכה שהם הקימו היא לא מיהודה, כן? אז אם כן, הדבר הזה הוא בהחלט, בהחלט אתגר. אז בואו נראה את... נתחיל מהאמצע, בעניין שאול. בסדר? אם נספיק, אחר כך נחזור אחורה. אז קודם כל לגבי שאול, הוא אומר, בעניין שאול היה, כי בעבור שדבר שאלת המלכות בעת ההיא נתעב אצל הקדוש ברוך הוא, לא רצה להמליך עליהם מן השבט אשר לו המלכות שלא יסור ממנה עולמים, ונתן להם מלכות שעה. ולזה רמז הכתוב שאמר בספר הושע, אתן לך מלך באפי ויקח בעברתי, שנתנו לו שלא ברצונו ולכן לקחו בעברתו, שנהרג הוא ובנה ונפסיקה ממנו המלכות. כלומר, טענת הרמב"ני, בניגוד לשאלה שאני הצבתי, ששאול תיאורטית היה יכול להיות מלך נצח, התשובה היא לא נכון. שאול, גם תיאורטית, לא יכול להיות מלך נצח. שהרי מלכתחילה כל מימוש המלוכה בימי שאול היה לא רצוי בעיני השם. דיברנו את זה בשבוע שעבר, שהקדוש ברוך הוא נוהג שעל אף העובדה שמשהו לא רצוי בעיניו, אבל בדרך שעם רוצה ללכת, בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, ולכן ביסודו של דבר כן התקבלה מלכות שאול, אבל זמנית, מלכתחילה, היא הייתה מפוסה. הקדוש ברוך הוא לא רצה להמליך את דוד, או סליחה, את בית יהודה, הוא לא רצה להמליך את בית יהודה על רקע העובדה שזה מלוכה מאוסה, זה מלוכה שאיננה רצויה, ולכן מלכתחילה נתן להם מלכות שעה. והיה כל זה, מפני שהיה, ועכשיו הוא מסביר למה המלוכה הזו הייתה נגד, והיה כל זה מפני שהיה שמואל שופט ונביא ולוחם מלחמותיהם על פי השם ומושיע אותם, ולא היה להם לשאול מלך בימיו. עכשיו הוא מסביר קודם כל את ספר שמואל, למה הקדוש ברוך הוא עיין או התנגד למלוכה מלכתחילה, כמו שאמר להם, והשם אלוהיכם מלככם, והקדוש ברוך הוא אמר לו, לא אותך מעשו, כי אותי מעשו ממלוך עליכם, ולפיכך לא נתן להם מלכות של קיימה. כן, שאול מטורץ. הבעיה המרכזית היא, שאם אתם זוכרים את השאלה כפי שאני הצעתי אותה, לכאורה פירוש הרמב"ן הוא נגד פסוקים מפורשים בתנ"ך. שהרי בתנ"ך כן כתוב, בספר שמואל כן כתוב, שמלכות שאול הייתה אמורה להיות מלכות נצח, אז כמובן מתמודד עם השאלה הזאת. ומה שאמר הכתוב, נשכלת לו, שמרת את מצוות אדוני אלוהיך, אשר ציווה, כי אתה
הכין אדוני את ממלכתך לישראל עד עולם, אז אם כן, לכאורה, זה סותר את כל התיאוריה של הרמב״ן, כן, שממלכת שאול הייתה מלכתחילה מלכות שעה, אז הוא אומר שאם לא חטא, היה לזרעו מלכות בישראל, לא על כולם. וזה טעם אל ישראל. אולי היה מולך על שבטי אמו, על בנימין ואפרים ומנשה, כי בני יהודה ואפרים כשני עממים נחשבים בישראל, אז היה מלך תחת יד מלך יהודה. הרמב״ן הולך פה בעקבות דעה שנמצאת בחז"ל, שהיא בפני עצמה ראויה ללימוד עמוק מאוד, והיא, שבהחלט היה יכול להיות, כלומר, היו יכולים להיות מבנים שונים של האומה הישראלית. כאן הרמב"ן הולך רחוק מאוד, חז"ל לא הלכו למרחק הזה, ככל הידוע לי, והרמב"ן אומר, תיאורטית באמת היה יכול להיות שהיו שני עם ישראל, היו שתי מלכויות. לא, אני טעיתי, לא שני עם ישראל, שתי מלכויות. התארגנות לשתי ממלכות, כמו שבצבא של דבר היה בספר מלכים, ושלזה הקדוש ברוך הוא התכוון. הקדוש ברוך הוא אמר לשאול, היית יכול להיות מלך על חלק מעם ישראל לנצח, ואני מוכר לומר שפירוש הרמב"ן הזה הוא מאוד, מאוד בעייתי. כן, מאוד בעייתי לומר שמלכתחילה הקדוש ברוך הוא תכנן שתהיינה שתי מלכויות בעם ישראל, אחת מלכות בנימין ואחת מלכות יהודה, לא יודע, זה נראה, לא כל כך עולה. אבל, ונראה לי גם שהרמב"ן לא מעריך פה. זאת אומרת, נראה לי שהרמב"ן, הרבה פעמים, כמו שתוספות אומרים על הגמרא, אגב אורחא, כן, זה קשה לי לקבל מאוד שהרמב"ן יתכוון לזה, כי חז"ל הלכו לדרך קצת יותר מתונה. וחז"ל בעצם טענו שבהחלט היה יכול להיות שהתוכנית מלכתחילה הייתה מלך וסגן מלך. כן, כלומר, כמו שאנחנו מוצאים בספר בראשית כמה פעמים. אנחנו מוצאים פעם ראשונה, אולי זו הייתה התוכנית של יצחק כלפי יעקב ועשיו. אני תמיד מדגיש את העובדה שמי שקורא טוב את הפסוקים רואה שיעקב אבינו לא התכוון לבחור, סליחה, שיצחק אבינו לא התכוון לבחור בעשיו. נושא הברכות ומה יקבל, זה בכלל לא זה מה שהיה העניין. אז זו אפשרות אחת, כן? כלומר, משהו שיעקב מקבל ומשהו שעשיו מקבל, יותר מאוחר זה קרה. מה שיהודה מקבל ומה שיוסף מקבל, זה קרה. במידה מסוימת זה קרה להבדיל אצל מלכות פרעה, פרשת שבוע. פרעה היה ויוסף משנה למלך, כן? והוא האשר על הבית. כלומר, בהחלט יכול להיות שבתוך הממלכה עצמה יש, כמעט הייתי אומר, ראש ממשלה ברוטציה, כן? כלומר, איך קוראים לזה היום? ראש ממשלה... רציתי להגיד רזרבי, ראש הממשלה חלופי, כן? כלומר, עצם הסטטוס הזה, כן? מראה ש... אז אני חושב שהרמב"ן לזה מתכוון, כן? כלומר, לזה מתכוון, הוא לא מתכוון לומר שבאמת היו שתי ממלכות עצמאיות לחלוטין וכדומה, אבל זה לגבי שאול, כל זה רק הקדמה לחשמונאים. ועכשיו אומר הרמב"ן, לדעתי, זה גם פסק הלכה. אבל נראה. ולפי דעתי, אומר הרמב"ן, הגיעו המלכים המולכים על ישראל משאר השבטים אחרי דוד, עוברים על דעת אביהם. כלומר, כאן הרמב"ן נותן סקירה על כל ספר מלכים, ואומר שהמלכים על ישראל משאר השבטים עוברים על דעת אביהם ומעבירים נחלה. והם היו סומכים על דבר אחיה השילוני הנביא שמשך לירובעם ואמר, וענה את זרע דוד למען זאת, אך לא כל הימים. וכאשר העריכו להמליך עליהם משאר השבטים מלך אחר מלך ולא היו חוזרים אל מלכות יהודה, עברו על צוואת הזקן ונענשו בהם. וכמו שאמר הושע, הם המליכו ולא ממני. כלומר, את אותו פסוק של הושע, הרמב"ן עכשיו בוחן שהביקורת של הושע איננה על מלכות שאול, אלא על ממלכת ישראל. ממלכת ישראל הומלכה על ידי נביא, אבל היא הומלכה על ידי נביא כעונש לממלכת בית יהודה. והיא הייתה מיועדת מלכתחילה להיות זמנית. ובנקודה מסוימת, אומר הרמב"ן, הייתה ציפייה ממלכי ישראל להתחיל מסע ומתן עם יהודה ולחזור לחסות תחת כנפי יהודה. מה שבסופו של דבר קורה אחרי חורבן שומרון. כן, אחרי חורבן שומרון, באמת, נשארים, היו הרבה שנשארו, אבל הם מתחת לממלכת יהודה.
אבל כיוון שהם לא עמדו בזה, זה היה עונש הגדול, ובסופו של דבר זה מה שהביא לחורבן ממלכת שומרון. כל זה, זה הקדמה לחשמונאים. עכשיו שימו לב מה כותב הרמב"ן על החשמונאים בשתי הפסקאות הבאות. וזה היה עונש החשמונאים שמלכו בבית שני. כי היו חסידי עליון. ואלמלא הם נשתכחו התורה והמצוות מישראל. כלומר, אתם שמים לב שהרמב"ן, את הפתיחה על השיעור היום לקחתי מהרמב"ן. יש פה תעלומה. מצד אחד יש לנו זיקה עמוקה מאוד. אנחנו חוגגים חג שמונה ימים, תבינו, זה בכלל לא מובן מאליו. אני רוצה רק להסביר את הביטוי חג שמונה ימים. מנוסח הרמב"ם עולה שלא מדובר על שמונה ימים אנחנו מדליקים נרות. אלא הרמב"ן אומר שקבעו אותם, גם אנחנו אומרים את זה בתחילה, ואחר כך, כן, ודליקו נרות, קבעו שמונת ימי חנוכה אלו להודות וללל שמך הגדול. כלומר, יש לנו חג של שמונה ימים. בחג הזה יש הודעה, בחג הזה יש הלל, בחג הזה יש מצוות הדלקת נרות. אבל אלה שמונה ימי חג. בגלל זה לא סופדים בהם, בגלל זה לא מתענים בהם, ובגלל זה יש המון דיונים באחרונים, האם צריך ללבוש בגדים כמו בכל המועד, כן, בגדים מיוחדים, האם, אני יודע מה, יש מצוות סעודה בחנוכה, ועוד כהנה וכהנה, כלומר, הניסוח של הרמב״ם הוא מאוד חשוב גם הלכה למעשה, כי הוא אומר, אנחנו בעצם מדברים על שמונה ימי חג שיש להם כל מיני ביטויים הלכתיים, חלקם מופיעים בגמרא, בעיקר הלל וקריאה בתורה, והדלקת נר חנוכה. חלקם מופיעים במקורות מוקדמים אחרים כמו הודאה, חלקם מופיעים במקומות הרבה יותר מאוחרים כמו שאלת הסעודה שהזכרתי מקודם, ושאלת הלבוש או דברים, או עניינים אלה. סליחה, שכחתי כמובן את משהו מאוד מאוד קדום, לא להספיד ולא להתענות, כן? כלומר, יש בהחלט תשתית מאוד עמוקה לחג החנוכה מצד אחד. והסיבה היא, כי אם החשמונאים, מבחינת הזיכרון שלנו, העוצמה הרוחנית שלהם, הנכונות שלהם להילחם על תואר עם ישראל, כי היו חסידי עליון, ואלמלא הם נשתכחו התורה והמצוות מישראל. אחד בצורה מאוד מאוד חזקה. זה מצד אחד. אומר הרמב"ן, ואף על פי כן נענשו עונש גדול. וואו. אתם שמים לב לפער. למה? כי ארבעת בני חשמונאי הזקן והחסידים המולכים זה אחר זה, עם כל גבורתם והצלחתם, נפלו ביד אויביהם בחרב. כלומר, הם נפלו, בסופו של דבר, הם נהרגו. אפילו החשמונאים הראשונים. ומצטט הרמב"ן את הגמרא בבבא בתרא שהזכרנו מקודם, והגיע העונש בסוף למה שאמרו רז"ל, כל מן דאמר מבית חשמונאי כאיתנה, כאתינה, עבדהו. כלומר, מי שאומר, אני חשמונאי, משלב מסוים בהיסטוריה, אין יותר חשמונאים. ואם הוא אומר שהוא חשמונאי, סימן שהוא מצאצאי אורגוס. הוא עבד. הוא לא חשמונאי. אין, לא, נשאר זכר לבית חשמונאי, אומרת הגמרא, מבחינה משפחתית. למה? כן? שנחרטו כולם באבון הזה. איזה אבון? העובדה שעוד מעט, שלמרות שהם לא מיהודה, אני אעריך בזה עוד מעט. למרות שהם לא מיהודה, הם לא עצרו במרד, במהפכה, במה שאנחנו מציינים אליו את חנוכה, אלא הם היו צריכים להחזיר את הפיקדון לצאצאי שבט יהודה, לצאצאי זרובבל, מי שאנחנו עכשיו לומדים בימי בית שני, כלומר בעזרא ונחמיה. הם לא עשו את זה, אלא הם הקימו מדינה, הקימו את מדינת החשמונאים, ומה שהרמב״ם מתאר בתור חסד אלוקי עליון, מתאר הרמב״ן בתור חטא איום ונורא. עכשיו, לא בהכרח שזה סתירה. זה באמת חסד אלוקי עליון, מצד שני, זה חטא איום ונורא, שהביא לחיסול בית חשמונאי. תכף נדבר על כך, כן? אומר הרמב״ן, הרי לכאורה לא זאת הסיבה, כן? ואף על פי שהיה בזרע שמעון עונש מן הצדוקים, כלומר, זה יותר קרוב לתיאור שבו אני פתחתי את השיעור. אומר הרמב"ן, בסופו של דבר, הם לא... היה חטא אצל החשמונאים.
אבל כפי שאמרתי, שנעשו צדוקים ומתייוונים וכדומה, אז אם כן, למה אני תולה את עצם הקמת המדינה כחטא הזה של החשמונאים? הוא אומר, אבל כל זרע מתתיה החשמונאי הצדיק לא עברו, אלא בעבור זה שמלכו ולא היו מזרע יהודה ומבית דוד. כלומר, באמת היה ענף שהתייוון, אבל בסופו של דבר נהרגו עוד הדורות הראשונים, מתתיהו ובניו, כולם נהרגו. הם עוד לא התייוונו, והם עוד לא נעשו צדוקים, והם עוד לא זה. אז לכן, והסירו השבט והמחוקק לגמרי, יהיה עונשם מידה כנגד מידה, שהמשיל הקדוש ברוך הוא עליהם את עבדיהם, והם החליטו. תכף אני חוזר לזה. אומר הרמב"ן, הבעיה אצל החשמונאים היא הרבה יותר גדולה. עד עכשיו דיברנו על עצם העובדה ששבט שאיננו מיהודה לוקח את המנוחה. אבל עכשיו אומר הרמב"ן בפסקה הבאה, הבעיה היא הרבה יותר חמורה, כי זה לא סתם שבט שלוקח את המנוחה, אלא זה שבט לוי. ושבט לוי זה הרבה יותר חמור. למה? ואפשר גם כן, אומר הרמב"ן, שהיה עליהם חטא במלכותם מפני שהיו כהנים, ונצטוו ושתשמרו את כהונתכם לכל דבר המזבח. ולמבית לפרוכת ועבדתם, עבודת מתנה תהיה כהונתכם, ולא היה להם למלוך רק לעבוד את עבודת השם. כלומר, כאן הרמב"ן עוקב אחרי בעיה הרבה יותר חמורה שקרתה בבית חשמונאי, שהראה בבית חשמונאי. ופה אני צריך שוב לחזור אחורה. אחד העקרונות היסודיים ביותר, שאנחנו מכירים לכאורה במלוכה המודרנית, סליחה, בשלטון המודרני, אבל האמת היא שהוא כתוב כבר הרבה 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 לפני העולם המודרני, זה עיקרון הפרדת הרשויות. העיקרון הזה, אנחנו חושבים הרבה בהיסטוריה, מדברים עליו כמונטסקיה, כן? כלומר שהוא, מונטסקיה, הוא זה שקבע את עיקרון הפרדת הרשויות, אבל זה בכלל לא נכון. כבר בספר דברים התורה מבחינה בין ארבע רשויות. ושאלת מערכת הכפיפויות היא מאוד מסובכת. התורה מדברת על ארבע רשויות שבעצם שתיים עקרוניות. היא מדברת על מלך, היא מדברת על שופט, היא מדברת על כהן והיא מדברת על נביא. אני אוהב לסדר את זה בסדר זה, למרות שזה לא סדר התורה, פשוט קל לזכור את זה ראשי תיבות משכן. אבל בעצם מדובר פה על שתי רשויות. רשות אחת שהיא רשות, נקרא לזה המלוכנית, כן? שזה המלך והנביא. ורשות שנייה שהיא רשות הקודש, שהיא השופט והכהן. זה מתחיל כבר במפקד, בתחילת ספר במדבר, אפילו לא צריך לחכות לספר דברים. כל מי שקורא תחילת ספר במדבר רואה, יש מפקד של מחנה ישראל לבד, ויש מפקד של מחנה שבט לוי לבד. יש שני צבאות, יש צבא של ישראל, כל יוצא, מבין 20 שנה ומעלה כל יוצא צבא, ויש צבא של צבא של שהם שבט קהת מרי, כן, כלומר כל הבא לצבא צבא לעבוד עבודה באוהל מועד. יש להם מפקדים שונים, פה המלך ופה הכהן. הרמב"ם פוסק להלכה, לא כל כך יודעים את זה. הרמב"ם פוסק להלכה כי כל אחד משתחווה למלך. כולל נביא משתחווה למלך. ואז לכאורה זה מעמיד את... זה לא הפרדת רשויות, זה רשות עליונה של... הוא אומר הרמב"ן, יש אחד שלא משתחווה למלך. היחיד שלא משתחווה למלך, זה הכהן הגדול. ששוב מראה שאנחנו מדברים על שתי רשויות עצמאיות. לשניהם יש כתר. ויתנו עליו את הנזר ואת העדות ויאמרו יחי המלך, ואותו דבר על הכהן, כי נזר אלוהיו על ראשו, עצי. שניהם נמשכים בשמן. לשניהם יש אוצר נפרד. יש אוצר של המלך שהוא מחסים וכדומה, ויש אוצר של הכהן מחצית השקל. לכן בספר מלכים כל הזמן אנחנו קוראים אוצרות בית השם ואוצרות בית המלך. כלומר, מדובר פה על שתי רשויות, יש פרק נפלא באורות, פסקה נפלאה באורות, שמסבירה את החובה הזאת, שתהיינה שתי רשויות. הפרדה
דת ומדינה, לא דת ומדינה, זה לא נכון. הפרדת שלטון דתי ושלטון מדיני היא קריטית. כי היא מסוכנת לשני הצדדים, כאשר הם הופכים להיות אחד. וחלק מהסיפורים שאנחנו מכירים, נניח מימי בית ראשון, זה העובדה שהמלך רצה לשלוט על הכהונה. המלך הבולט ביותר שרצה לשלוט על הכהונה זה כמובן עוזיהו, שנכנס להקטיר. כן, והוא שולט על הכהונה והוא רוצה להיות גם המקטיר הגדול. והמלחמה של התנ"ך נגדו היא מאוד מרכזית. אומר הרמב"ן, מה שקרה בימי בית ראשון, שהמלך ניסה לשלוט על הכהונה, שלא לדבר על המלך שכל הזמן מלכים שונים במלכי יהודה, שכל הזמן סחטו את אוצרות בית השם, למרות שזה לא שלהם, בימי בית שני קרה תהליך ההפוך. הכהונה, הסמכות הדתית, ביקשה כוח. ביקשה כוח שלטוני, והפכה להיות השלטון. אנחנו יודעים היום בתולדות העולם איזו טרגדיה זו. בעיקר בעולם הנוצרי, לא גם המוסלמי. מה קורה לדת שמקבלת כוח שלטוני? מה עשה האפיפיור לאורך הדורות שהיה לו את הכוח השלטוני הזה? כמה רשע ופשע ועוול. רק תלכו היום לאוצרות, למרתפי הוותיקן, ותראו את העדות למה קורה לשלטון דתי שמקבל כוח מדיני, מה הוא צורר, מה יש לו וכדומה, וגם כמובן באסלאם. מה קורה לאסלאם כאשר הוא מקבל כוח שלטוני. הופך להיות רוצח ואונס והורג ומחסל ואכזר מכל כיוון שרק יכול להיות. מלכתחילה, כאן אני חוזר אותם עכשיו, מלכתחילה יש הפרדה בין סמכות דתית, רוחנית, פנימית עמוקה, לבין סמכות שלטונית. והיהדות, אני אומר, מתחילת פרשת במדבר. זה לא משהו מאוחר. והמאבקים הם מאבקים שכל הזמן קיימים בין שתי הסמכויות האלה. אומר הרמב"ן, בדיוק מה ש... אני חוזר אותם על התנועה הזאת. הפוך ממה שקרה אצל עוזיהו. אם עוזיהו נעשה ניסיון על ידי השלטון המלוכני להשתלט על המקדש, עוזיהו זה רק דוגמה אחת, אני אומר, לאורך ספר מלכים, זה בעיקר היה ניסיון להשתלט בנושא הכסף, בנושא, כן, השליטה על המשאבים הגדולים שיש למקדש. כי אנשים הביאו והתנדבו למקדש. בימי בית שני קרה תהליך הפוך, בעיקר בימי החשמונאים. והוא שהסמכות הדתית, במקום לעשות את המהפכה העצומה, חסידים, קדושים, ולסגת חזרה למקדש, לתורה, לירום משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, לכפרי מודיעין וכדומה, הם התלהבו מהעוצמה ומהכוח ומהשלטון, ומשעה זאת ואילך הם ביקשו את המלוכה לעצמם, כאשר אני אומר שוב, בזאת הרמב"ן יש פה שתי בעיות, אחת, שיש את דברי יעקב אבינו לגבי לא אסור שבט מיהודה, אבל אצל החשמונאים הבעיה היא לאלה יותר חמורה, כי לא מדובר רק על חורבנה של שבט יהודה, חורבנות של שבט יהודה, אלא על כך שהחסידים והקדושים העליונים האלה מבקשים כוח דתי, כוח שלטוני, סליחה, לסמכות הדתית המקדשית. אין משהו מסואב יותר מאשר ריכוז הכוח. כן? כל מקום שאתה מוצא ריכוז כוח, אתה זה. אני לא יודע אם שמתם לב, ביום חמישי שעסקנו בשאלות המוסר, אז הרב תמיר העיר ככה בהערת אגב, שרוב המאבק המוסרי של הנביאים היה נגד השלטון. שחיתות השלטון, עוצמת השלטון וכדומה. עכשיו, אני רוצה להסביר את ההערה שלו. תמיד הבעיות האתיות והמוסריות הקשות ביותר קיימות אצל מי שיש, שהכוח מרוכז בידו. כן? כלומר, תמיד זה ככה. זה לא...
למה אני מוסרי? יכול להיות שאני מוסרי, כי אין לי כוח ביד. נו, חוכמה גדולה, אם אין לך כוח ביד, אז קל מאוד להיות מוסר של חלשים. אבל הסכנות הגדולות של אתיקה, הן נמצאות במקום שבו יש כוח מרוכז. עכשיו, כוח יש לכל אחד, עכשיו קצת סותר את המשפט שאמרתי מקודם. כוח מסוים יש להורים. ואז השאלה של האם ההורים נוהגים בצורה מוסרית כלפי ילדיהם, כן או לא, הוא מאוד משמעותי. כוח לא קטן יש לרבנים, מכל מיני סוגים. ושאלה אם רבנים נוהגים בצורה מוסרית או בצורה לא מוסרית הוא זה. וכמובן, כוח לא קטן, או להפך, כוח עצום יש לשלטון. ולכן כל כך חשוב ביזור הכוח. כל כך חשוב שתהיה סמכות דתית וסמכות מדינית. שלא לדבר על עוד ביזורי כוח שהם בהמשך. זה אחד היסודות הכי גדולים של השלטון היותר מוסרי. ואני אומר, הרעיון, אני חושב שאם אני צריך הלכה שמבטאת את זה בצורה החזקה ביותר, זה העובדה שהכהן הגדול לא משתחווה לדלת. כן? אין משהו שהוא יותר בעיניי, יותר מבטא את העובדה הזאת מאשר היסוד הגדול שהכהן הגדול לא משתחווה למלך. ואז כשאנחנו אומרים שהכהן הגדול לא משתחווה למלך, אנחנו בעצם באים ואומרים שאלה שתי רשויות שעומדות כל אחת מהן בפני עצמה, ונתתי רשימה ארוכה של הקבלות ביניהם. אז עכשיו אני חושב לחנוכה. באמת ציון חנוכה, ואם כן אצלנו, לפחות כפי שהרמב"ן כותב, ציון מאוד עמוק ומאוד מיוחד. מצד אחד, ההתעוררות, החסידים, הקדושים, העליונים, המילה השם אליי, הנכונות לצאת למלחמה, הזכות של הקדוש ברוך הוא, הנס הגדול שהיה במקדש. כל הדברים, כל היסודות האלה, זה הסיבה שאנחנו חוגגים את חנוכה במלוא העוצמה והשמחה והמסיבה וכפי שאמרתי, זה לא רק מצוות הדלקת נר, אלא זה מערכת שלמה שפרוסה על פני הימים האלה, ואנחנו רואים את זה כבר בתפילה, וזה בעיקר בולט ברמב״ם. כדאי מאוד לראות את הניסוח ואת ההסתכלות של הרמב״ם, במובן הזה של של הקריאה, כן? של מדובר על ימי חג ושמחה, לא רק על מצוות ספציפיות שמתרחשות. זה מצד אחד. מצד שני, לכיוון השני, אנחנו, היחס שלנו למה קרה עם בית חשמונאי הוא מאוד מאוד מודע. כן, אנחנו מאוד מאוד מודעים למה שהתפתח משם, לאן זה התדרדר, לאן זה הלך, ואנחנו גם שמים את האצבע על שתי הסיבות שהדבר הזה התחולל. או ליתר דיוק על כן, שתי סיבות, אם כי הן לא מנותקות אחת מהשנייה. הראשונה היא זה שהמלוכה לא חזרה לשבט יהודה, זה נראה לי לא הנושא המרכזי. הנושא המרכזי הוא שבעצם כהני השם סיפחו לעצמם כוח שלטוני, ומשעה שכהני השם מספחים לעצמם כוח שלטוני, האסון הוא אסון עצום. האסון הוא אסון עצום, וזה לא אותו דבר, כי זה לא כוח שלטוני, אבל אם אני צריך משהו, זה לא, שוב, אני מדגיש, זה לא אותו דבר, אבל זה סיפור שקיים כבר אצל בני אלי, כן? יש להם כוח ביד, ויש להם כוח לא שלטוני, יש להם כוח משכני, נקרא לזה כך, ומשעה שיש להם כוח משכני ביד, הם עושים את מה שהם רוצים. עושים את מה שהם רוצים, ובאמת היא ששוב, כוח שלטוני שעושה עוול, אני לא, זה כבר בספר בראשית, פרשת בראשית, והראו בני אלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, אבל זה לא מה שאנחנו עוסקים בו כרגע, כי כאן אנחנו עוסקים בסכנה עוד יותר גדולה, כשכוח שלטוני וכוח דתי הופכים להיות כוח אחד. לכן, אני חוזר אותם לפתיחה, אנחנו מצד אחד, אנחנו מסוגלים מצד אחד להיות בשפע עצום ובאור ובהערה של חג החנוכה, ומצד שני, אנחנו לא שוכחים לרגע להזכיר לעצמנו את העובדה, זה מה שכותב כאן הרמב"ן, שלא נשאר מבית חשמונאי אף אחד. ושהעונש האלוקי כלפי בית חשמונאי היה בגלל העובדה שהם לא ידעו לעצור. לא שהם, הזכות הגדולה שלהם היא שהם התעוררו ופעלו. העוון הנורא הוא
שהם לא ידעו לעצור, ובמקום שהם לא עצרו קרה האסון הנורא שעליו, שבו אנחנו עוסקים. כן. כאילו בשונה מהכוח שלטוני נראה היום, כאילו הכוח שלטוני של שבט יהודה הוא כן כוח שלטוני שדבר השם מנחה אותו, כאילו יש לו איזה... לעיתים, היה גם מנשה. לא, זה לא דבר טוב, אני אומר שכאילו הרצוי. בוודאי, בוודאי, אבל אני אומר שוב, גם כוח שלטוני שדבר השם מנחה אותו, אסור לו לפרוש למקדש, זה חלק מהנחיית דבר השם. חלק מה... כמעט הייתי אומר, מה שאתה ציינת הוא גם יכול להיות התהום הגדולה למור. כיוון שהכוח השלטוני מאמין שהוא מונחה על ידי דבר השם, אז הוא גם אומר, אני צריך לשלוט גם במקדש. כן? כלומר, יכול להיות שדווקא האמונה, אתה מבין, דווקא האמונה בעוצמות הדתיות והרוחניות והאלוקיות של השלטון הם אלה שיכולות למשוך ללכת לכוח השלטוני של המקדש. אז זה... אבל אני חושב שההיסטוריה מלמדת את זה. כן? ההיסטוריה מלמדת כמה הרעיון של ביזור הכוח קריטי. כמה הוא קריטי בכלל. אני אומר את זה בכל תחום שרק יכול להיות. בכל תחום שרק יכול להיות, בכל מקום שנמצא כוח, מצד אחד כוח מאפשר. דווקא בעזרת כוח אפשר, שום תשים עליך מלך, שתיהם אותו עליך. כוח מאפשר. הבו מתפללים בשלומה של מלכות, שהיא אלמלא מורה, איש את רעהו חיים בלעו. אנרכיזם זה סכנה מאוד גדולה. אבל התמיכה ברעיון השלטוני איננה גורמת לנו לעצום את העיניים מפני הסכנות והצורך בביזור הכוח. שבוע טוב, חג שמח שיהיה לנו.